ביצוע. כן, ג'ואן. ערבית ועברית, שפות אחיות. מה יש לך כאן? יש תמונות, אני רוצה את רוצה להתאים להתאים אילו מילים? מילים ערבית בעברית. בעברית וערבית, נכון מאוד. כמו לדוגמה? ראש, רע. מצוינת, כל הכבוד, חלו. מה הכנת יא מוחמד? אני הכנתי פעילות עברית וערבית, אחיות. שפות? אחיות דומות. לדוגמה, תן לנו דוגמה.
קרא את המילה يد יד בעברית היא יד בערבית. יפה, כל הכבוד. מחיאות כפיים לו.